עד עכשיו? מה? הייתם מאוד קשורים לענייני היהודים הספרדים בזמן האחרון, בפזורה שלהם, האדון ורז'ן הראש, כל כך יפה דיבר, הוא נתן לנו הודיעה מה יהיה בעתיד, כשאפשר יהיה לחזור. ואני רוצה להקפיץ אתכם חזק מאוד לקודם, ללפני שיצאו, לראות מה היהודים לקחו איתם, וזה איתם מספרד. אז כל מה שיקרה בדקות שיש לי לדבר איתכם, וגם בדוגמאות שאני אראה לכם, הם קשורים עם הספרד התאודלית של ימי הביניים. האמת שרבות דובר וסופר על הקשר העמוק של היהודים הספרדים לממלכה שממנה גורשו. רבות צוין על הירושה היקרה של שפת הלדינו, על שימור מנהגים, גסטרונומיה מספרד, והיום נפנה את מבטינו לשורשים ההיספנים ברפרטואר המוסיקלי של יהודי ספרד. הקשר העמוק בין המסורת של יהודי ספרד ובין של ספרד עצמה בולט במיוחד ברומנסות, אותן בלטות אשר מתור לתור שימשו כשירי ארס לפי אמהות וסבתות, ואשר תמליליהן משקפות בבהירות את המרבות של ספרד בימי הביניים. אכן, יותר מאשר הז'אנרים האחרים של הרפרטואר היהודי ספרדי, קנטיגה, קובלה, דווקא הרומנסות מצביעות על שורשיהן ההיספנים העמוקים. נביא מספר דוגמאות של רומנסות שהיו שרים היהודים בחצי האי האיברי במשך מאות שנים של דו קיום עם המסורת ההיספנית, ואת הרומנסות נטלו עמם היהודים לעוזבם את אדמת ספרד, ובמשך 500 שנה המשיכו לשיר אותם בכל הקהילות אשר הקימו בפזורתם סביב הים התיכון מטורקיה ועד מרוקו. שמרו בעיקר טקסט. המוסיקה היא משהו נזי והושפע מאוד מהמקומות איפה שהם גרו. בדוגמה שנביא כאן לראשונה, נמצא שהתמליל של הרומנסות משקף את הווי המשטר הפאודלי, הן בדמויות שמופיעות, מלך ונסיך ורוזה, נסיכה ואביר, והן באזכור מבנים של התקופה, טירה וארמון ומבצר, ואפילו בטקסטים מופיעים פרטים אתנוגרפיים, לבוש, מנהגים, המטבעות של התקופה. בעלילותיהם של הרומנסות רבות נוכל להבחין גם, וזה חשוב עכשיו שהיה יום האישה, במרכזיותה של הדמות הנשית. הנשים הן כלומר, הם כל כך שולטים לא רק לגבי ההיקף בנוכחות בעלילה, מספר השכולות ששרים עליהן, אלא גם לגבי התפקיד שלהם כדמויות הפעילות, אלו שמזיזות את העניינים. חשוב גם לציין שהטקסטים של חלק מהרומנסות נרשמו בספרד בכתבי יד במאה ה-15, בפרסומים שונים במאה ה-16, ובזכות זאת יש בידינו הוכחה שהיהודים הספרדים שמרו במסורתם רומנסות ספרדיות עתיקות, שהן פאר היצירה הספרותית ההיספנית. יתרה מזאת, מצד אחד, היהודים שמרו רומנסות המושרות עד היום במקומות שונים בספרד, ואני עשיתי את זה ב-20 שנים האחרונות חיפוש בספרד, מה שרים הגויים הספרדים שמקביל לרומנסות ששרים היהודים, ויש הרבה היגיון. מצד שני, היהודים שמרו רומנסות אשר כבר לא שרים בספרד. בספרד היו שינויים, הגיעו מודה חדשה, הגיעה חודה, והם שכחו כמה מהם. אבל הרומנסות האלה חיות רק במסורת של היהודים. וזה את הספרדים מאוד מלהיב. הדוגמה הראשונה, כאמור, משקפת את ימי הביניים בספרד, כשהאביר חייב לעזוב את משפחתו ולהצטרף למלחמה נגד המורים, מלחמת הרקונקיסטה. אכן, התמליל של הרומנסה מציג סצנה. הרבה רומנסות הם סצנה. הוא בא שיש שתי דמויות, אישה ואלם. האישה מבקשת מידע אודות בעלה או שמשלוח לו דרישת שלום, והאלם מבקש סימני היכר, איך הוא יוכל לזהותו.
העלילה הזו באמת מופיעה במוסחים רבים, הן במסורות היהודים, הן בספרד הנוצרית גם כיום, ואפילו בפולקלור של רחבי אירופה. אמנם נושא העלילה מושרש בספרד כאמור, אך המנגינה הושפעה מהמוסיקה הטורקית. בקצב שבו יש שילובים של יחידות של שתיים ושל שלוש, מה שקוראים במסורת הטורקית, האוסול, המקצר, שנקרא אקסר, זה צולע, היא צולח. כן, כן, כזה. אז בואו נשמע, שרה רחל על טלף ברנר, ילידת הכפר אורלה שליד איזמיר. היא עלתה ארצה יחד עם רוב היהודים הספרדים שבאיזמיר, בהנהגת אביה, אברהם אלטלף, אשר דווקא מפיו הקלטתי במשך שנה שלמה את כל הרצף של הליטורגיה בלחנים האופיינים לקהילת היהודים של איזמיר. וכולם התיישבו ביהוד, כל הקבוצה שבאה איתו. אבא שלה, אגב, סליחה, היה ראש עיריית יהוד. נכון, היה איש נפלא, כן, איש עדין, אציל. רחל למדה את הרומנסות, וגם שירים אחרים של החתונה וכו', מפי אמא, אסתר, ואף השכילה לרשום במחברת את התמלילים של אמא באותיות עבריות. העתק של המחברת שלה נמצא באוסף כאן במחלקת המוסיקה בספרייה הלאומית. יש הרבה כתבי יד של נשים שרשמו את השירים ואני הצלחתי לצלם, והכל יש פה תגיעה גדולה שמחכה לחוקרים שיבואו מהתחום של השפה או מהתחום של הספרות לעשות בהם. ובכן, בעלילה שלה, אמור תוסיעה, היא אומרת, פה העלם, פה העלם כוכבי, אם תלך לצרפת, אנא, תמסור ברכתי לאהובי. איך אברך אותו בלי שאוכל להכיר אותו? הוא גבוה כמו ארז, ישר כמו פנס, צווארו גבוה בדומה למנהרת. ביד ימין הוא נושא כידון, שבקצה הוא דגלון מפואר, אותו רקמה לו המלכה. נראה אם אני מסתדרת, תתפללו, תתפללו חזק. יש? עוד פעם. יש. היי מצבו, היי מצבו. של הרומנסות שהן ארוכות. אז אני רק אתן קצת מכל אחד. דרך אגב, כל זה אפשר להגיע בקטלוג הישיר של הספרייה. עכשיו הכל עבר דיגיטליזציה, אפשר להיכנס, לסיים בבית ולשמוע. דוגמה שנייה, היא גם מציגה אחד הנושאים האופיונים לימי הביניים בספרד, על אירועים שקרו בזמן מלחמת הרקונקיסטה. שהיו חטיפות או היו נפילה בשבי, השיר מספר על שתי אחיות, האחת היא מלכה ואחרת שמויה. בעלילה שלפנינו אחת האחיות נשבטה כנראה בעבר והפכה למלכה של המורים, של הערבים, והשנייה מובאת אליה כשבויה להיות משרתת. זה נושא נפוץ וגם בספרד, בקטלוניה, פורטוגל וכו', וגם מעניין שמוכרת בשתי המסורות של היהודים הספרדים, גם היו של האזור העות'מאני וגם בצפון מרוקו. אז אנחנו נשמע קודם כל
גרסה ממרוקו ואחר כך אחד מטורקיה. השיר הזה מושר על ידי רינה בנבו, שהיא נולדה בטנג'יר, אבל את שירים שלה למדה מדודתה שהייתה ילידת טטואן. אגב, שמה המקורי היה ריינה, שפירושו מלכה. שמה עברתו כשהיא באה ארצה, נתנו לה שם רינה. הקלטה 1996. לידי טורקה, תרגום כמעט מילולי. שריפה המלכה המורי אומרת כי חפצה היא בשפחה נוצריה. המשרתים המורים יוצאים לדרך, מהם חלק לצרפת, חלק לספרד, בדרכם פוגשים את הרוזן פלורס עם אשתו. הם נמצאים בדרכם להתפלל ולבקש בן או בת לרשת את רכושם כי אין להם יורשים. המשרתים המורים מיד הורגים את הרוזן פלורס, לוקחים את הרוזנת בשבי, מביאים אותה למלכה. הנה, קחי גברתי את השפחה שעזו כפי שרצית, היא לא מורית ולא יהודיה ואין בה כל רע, אלא היא רוזנת ומרטיזה, גבירה במעמד גבוה. ואז המלכה אומרת לה, קחי המפתחות של המזווה ושל המטבח. אקח אותם גברתי, לצערי הרב, אתמול הייתי רוזנת, והיום שפחה במטבח. המלכה והשפחה שתיהן בהיריון. רצה הגורל שתיהן יולדות באותו יום. השפחה יולדת בן, והמלכה יולדת בת. המיילדות רודפות בצע, נותנות את הבן למלכה ואת הבת לשפחה. כשהשפחה מטבילה את התינוקת בדמעות עיניה, אישר על הכך. הילדתי היקרה, מי ייתן והייתי בארסי, הייתי קורא לך בשם לנקפלור, כמו כשמה של אחותי. ואז המלכה ששם אומרת, שפחתי, חזרי על השיר שלך. אני אחזור גברתי לצערי הרב. אחרי שהיא חוזרת, איזה סימן יש לאחותך? יש לה שומה בוהקת מתחת לשד. המלכה הפשילה את שמלתה, הראתה את השומה וחיבקה את אחותה. את אחותי יקירתי. נתנה הבן לאחות והמלכה לקחה את הבת ולמחרת חזרו למולדתה. דרך אגב, זה סיפור אמיתי, אני שמעתי את הסיפור הזה על המלכה איזבלה. כן, החליט את זה. תכף תראו עוד סיפורים שהם סופר קרובים. עכשיו, איך אנחנו יוצאים ונכנסים? נשמע קודם את רינה בן אבו, ולענות קודם לה. כשהספרדים כבשו את טטואן ב-1860 ואיכשהו הייתה זו, הספרדית הייתה כבר השפה העליונה, האלגנטית, שפת השלטון, ואז הרבה מהחקטיה נעלם, כן? נשאר בתחומים אחרים, אבל בגלל זה השפה שלה היא מאוד מאוד דומה לספרדית. כאן לא. הנוסח שלנו שר קובי זר קולמיירו, הוא אינפורמנט צעיר יחסית, יליד חיפה, אבל הוא צבר רפרטואר יפה מאוד משתי הסבתות שלו. אחת מסיליבריה טורקה והשנייה, מסלוניקה. הקלטנו את זה בסטודיו, כאן של ארכיון הצליל, בספרייה הלאומית, 2000,
ושש. הוא עדיין שר אגב. הוא עדיין שר פעם. זה אני שמתנת שישר את הרומנסות של הסבתא. Así viva el marido que me busques una esclavica que sea de castal. Así viva el marido que me busques una esclavica que sea de castal, taíno de Constantina. Ya la traen a la esclava la cautiva, y el rey del primer día al punto la agradaría. Ya quedan las dos preñadas juntos en una hora, la reina parió a la hija, la esclava parió al hijo. Ya le cortan a la reina fachadura de sirma y perla, y a la esclava la cautiva fachadura de meri. הרומנס הבא שנשמע קשורה ישירות להיסטוריה של ספרד, של ספרד שלפני הגירוש. זאת הרומנס על המלך פרננדו וצאצאיו לבנים שלו. בפתח התמליל סיפור על כיבוש צרפת על ידי המלך פרננדו הראשון, מלך קסטיליה, ובהמשך על היחסים בין יורשיו. אכן העלילה משקפת את המאבקים בין יורשיו של המלך פרננדו אחרי שהוא עצמו חילק את הממלכות בין ילדיו. את ממלכת קסטיליה הוא נתן לבנו סנצ'ו, את ממלכת לאון לבן אלפונסו, את ממלכת גליסיה לבן גרסיה, ואת הממלכה של סמורה, סמורה צריך להגיד, לבן אורקה. לאחר מותו של פרדיננד, בשנת 12 לינואר 1072, סנצ'ו השני, מלך קסטיליה, הביס בקרב את אחיו אלפונסו, שהוא היה אלפונסו השישי מלך לאון, ושלח אותו לכלא. אורקה מתערפת לפני סנצ'ו לטובת אחיה, והיא מצליחה לשכנע אותו שישחרר את אלפונסו, והיא משתמשת בתחבולה, היא מזכירה לו לסנצ'ו, חוב שהוא חייב לה מימי ילדותה. הפרטים תואמים 100% להיסטוריות, לפרטים שנרשמו בספר הקרוניקה הראשון, שנכתב בקסטיליה סביבות 1185-90. הם מוזכרים שוב בקובץ שנעקר ב-1279 בהוראת המלך אלפונסו העשירי, וכן בספרים נוספים, בקרוניקה יותר מאוחרת. כלומר, הפרטים הם בדיוק כפי שהרומנסה לקחה. בדוגמאות הקודמות, וכפי שנראה גם בהמשך, הלילה מסביב לדמות הנשית. היא עושה, היא הולכת, היא פועלת, היא משנה את מה שנעשה עכשיו. אני אקרא לכם רק את המפגש שלה עם סנצ'ו, כי זה סיפור. לפני עלות השמש היא פשטה את מלבושי היום יום ולבשה בגדי חג הפסחה. לקחה מאה מנערותיה ונכנסה לחצר המלוכה. בשעה טובה תהיה אחי ואדוני. בשעה טובה בוערך, ברוך בוערך. התזכור כשהייתי קטנטונת, נתת לי סתירה. אני בכיתי ולא נרגעתי. ואתה הבטחת לי שי. ועכשיו שאני גדולה, ברצוני לקבל ממך את השי. אולי את רוצה את סביליה, או גרנדה, או טולדו, או ארגון? אינני רוצה שום עיר. אני שולטת בהרבה ערים. מה שאני רוצה זה את אחי שתשחרר אותו מהכלא. מחר בבוקר אשלח לך אותו. אבל הוא רק עלות יפשה, היא יודעת שמחר בבוקר יכולים לקרוא בטח. היא אומרת, לא ולא, אני רוצה אותו עכשיו, חי ובריא כמוך. וכך היה באמת בהיסטוריה, וככה מספרת שרה לנו, מי שרה פה, אליסיה בן דיין, אחד מה,
אנשים אין לכם מושג את האיכויות האנושיות והאינטלקטואליות של אנשים ששרות. הזיכרון שלהם פנומנלי, והדיוק שלהם. אז אני מרגישה שלכל 40 וכמה שנים שאני עובדת, הייתה לי זכות להכיר אותם ולהתיידד איתם. אז עכשיו אליסיה בן דיין, ילידת תטואן. En la Francia penetró, halló la Francia revuelta, también que la apaciguó. A su hermano Don Alfonso en prisiones le metió, y después de aprisionarle, mandara echar un pregón. Todo aquel que por él hable en su casa estará en prisión, sea conde o sea duque o sea de cualquier nación. Oído lo había su hermana, doña Alda de Borbón. Y 12 paños de siempre los de la Pascua vistió. Fuérase para los palacios donde su hermano en reino. אתם רואים שהשם של אורבקה לא נזכר, אלא אלדה דרגון או אלדה דבולון, בגלל שהשמות ברומנסות מאוד מאוד מתחלפים. רק בגלל הסיטואציה, בגלל הסיפור, בגלל העלילה, אנחנו יכולים באמת למקד אותו בהיסטוריה. עוד רומנסה קשורה עם אירועים היסטוריים של ספרד, אבל על פי מועד האירועים שעליהם מסופר, שנת 1497, הרי שאלו התרחשו לאחר הגירוש של היהודים. לפיכך, סביר להניח שהרומנסה אומצה על ידי היהודים הספרדים מפי האנוסים שהגיעו לקהילות הספרדיות יותר מאוחר. התמליל עוסק במותו של הנסיך דון חואן, בנם האהוב של פרדיננד ואיזבלה. הוא נולד ב-1478 והוא נפטר ב-1497, בן 19. הוא היה הבן היחיד של המלכים הקתולים, הייתה להם עוד בת, והיה הבן היחיד, וקיוו כל הזמן, אבל עם מותו נגוזה התקווה שהוא ינהיג את שתי הממלכות המאוחדות גם יחד, קסטיליה ואראגון. למעשה שני הצאצאים של המלכים הקתולים, גם דון חואן וגם הבת דוניה חואנה, התחתנו מתוך אהבה גדולה. כלומר, מעניין שבעסקים האלה של בתי מלוכה... לא היה שידוך. היה שידוך, בוודאי היה שידוך, אבל כשראו זה את זה, נדלקה בהם אהבה. אז הם התחתנו שניהם עם שני ילדים של מקסימיליאן מאוסטריה, פיליפ ומרגרט. הנסיכה חואנה, הבת של מלכי ספרד, התחתנה עם פיליפ, שהיה מכונה פליפה אל הרמוסו. אלא שהוא נפטר והשאיר אותה כל כך מדוכאת שאומרים שהיא יוצאה מדעתה, ואז קראו לה באמת עד היום חואנה ללוקה. אז מצד שני, דון חואן היה אלם חמודות, אוהב פיוט ומוסיקה, אבל די חלש. לעומתו, מרגרט הייתה צעירה ומלאת מרץ, וכנראה יש האומרים שמרוב אהבה ומעשה אהבה איתה, הוא נחלש עוד יותר. עד כדי כך שהמליצו למלכה להפריד קצת בידיהם, לשמור על הילד, ובכל זאת הם התחתנו בבורגוס, הם היו בבורגוס בקתדרלה הגדולה, והם היו בדרכם לסלמנקה, הוא חלה וחלה וחלה, ונפטר והשאיר את אשתו איתה בהיריון, אבל נולדה תינוקת ולא חיה הרבה. בגלל הנושא הטרגי, נוהגים היהודים לשיר את הרומנסה הזאת בזמן אבל, בזמן אבלות, אבל בעיקר בימי תשעה באב. כי זה מכניס את האווירה הנכונה של עצבות.
ולכן הוא חלק מהרפרטואר של קינות תשעה באב. מה עוד נגיד? קצת אני אתרגם לכם. שרה שוב אליסיה בן דיין, מבוטואן. היא אומרת ככה, יצא המלך מבורגוס, מבורגוס לסלמנקה, ובאמצע הדרך נפל, נכתב וכו' וכו'. הוא אומר, המלך היה חולה עם חום גבוה, שלא יונה לו עוד רע. שולחים להביא את הרופאים. כל זה מופיע בכתובים, אל הרופאים, כמה רופאים באו, איזה רופא. מביאים רופאים מכל ספרד, וכולם אומרים באחד לאדוננו, אין שום דבר. אלא שהרופא הכי צעיר, ששמו סבסטיאן, קרא על ברכיו, מדד לו את הדופק, ואמר, צלח לי אדוני המלך על הבשורות הרעות, 3 שעות יש לך לחיות, ושעה וחצי כבר עברה. הם בדברים האלה נכנסת אמו. איפה הייתי מי, אמי המסכנה? התפללתי לאל, לאל שבשמיים, שיחליף נשמה ונשמה. מאוחר מדי, אמי, גזר הדין כבר ניתן, 3 שעות חיים יש לי, והנה כבר עברה 1.5 שעות. הם בדברים האלה, ואז נכנסה אשתו. עם חינומה שקורה על פניה, והיא בהיריון. ואומרים, אם היא תלת בת, זו תהיה מלכת סלמנקה. סלמנקה הייתה שייכת אליו עוד לפני שאם היה מלך. ואם תלת בן, יהיה הוא מלך על כל ספרד. אבל האמת שהוא לא הגיע. מי שהיה מלך בסוף היה דון קרלוס, קרלוס הראשון של ספרד, ובגלל שהיה נכד, היה בן של חואנה ופליפה היפה, והיום זה היה גם נכד של מקסימיליאן, הייתה הספרד הגדולה ביותר בהיסטוריה, היה מלך קרלוס ראשון מספרד, קרלוס חמישי של גרמניה. אז מפה של אירופה הייתה כולה תחת ידה. בואו De Burgos partió ese rey, de Burgos pasa la manca, y en mitad de aquel camino del cielo cayó una carta. Para vos, mi señor rey, para vos será anotada. Leedla, mis caballeros, leedla bien y notadla. Malo estaba ese rey de Salamanca, malo está de calentura, que otro mal no se le añada. אנחנו ניגשים לדוגמה האחרונה, שהיא גם קשורה במלחמת הרפונקיסטה. היא מדברת על הקרבות על ולנסיה. ולנסיה עברה מיד ליד כמה פעמים, וכאן בא חוזר, שולט בה הסיד, הסיד כמובן, ומגיע המור הערבי, המוסלמי, והוא פונה לוולנסיה, ואומר, ולנסיה, אני אבוא לכבוש אותך מחדש, ואני אעשה מהמלך שום דבר, ואני אקח את הורים שלא להיות לי למשרתים. אין עוד דבר. אבל מה שמעניין, שבהתחלה, זה ככה מהוולנסיה מושל גם בספרד, לא הרבה, פה ושם. אבל מה, של הנוסח של היהודים הספרדים, הרומנסה פותחת באיזה מבוא, שאושל באיזה רומנסה אחרת על המלחמות, כגרנדה וכו'. ושם הוא מסיים את הדרך בה הנוצרים הצליחו לגבור על המוסלמים בדרך של תכסיס. מה הם עשו? הסיפור באמת תואם בדיוק למה שמתואר בספרי הקרוניקה של בית המלוכה השני מ-1344. על מנת להאשים את האויב המוסלמי, הנוצרים בנו מין תפאורה, מין בד גדול, מתוח, משוח בשעבה, אשר מרחוק הוא נראה כחומה בצורה, תשתו אותי בבדי כתיפה, אמני חן, בראותם זאת נבלו, אמורים לנסות.
בהמשך יש עוד סצנה שבה הסיד אומר לביתו, תתייפי, תהיי יפה ותמשכי את המור אלייך, שאני מוכן להרוג אותו. וככה היא עושה. וכשהיא עומדת על החלון וניגש המור, היא שואלת, מי זה בא? כן? והיא שואלת, כן אס אסה או כואל אס אסה? וזה מופיע רק בנוסחים היהודים, אך ורק, בספרד לא שרים את זה. מה זה כן אס אסה או כואל אס אסה? אני הייתי בהקלטה ביהוד, ואני שמעתי את מגילת אסתר, ומה שמעתי בתוכו? שאחשוורוש פונה לאסתר ואומר, מי הוא זה ואיזה הוא? תרגום מדויק של השורה הזאת, שהיהודים הכניסו לתוך הרומנסה, זה גם ברומנסות אחרות, כשמישהו בא ושואלים, כן אס אסה או כואל אס אסה? אז חשבתי שרציתי להשפיע לך לפחות קצת מהרומנסה הזאת, שהיא, תראו איזה עורף, זה שני בספטים, אבל קצת שתראו איך היהדות בכל זאת נתן סימנים קטנים בתוך הטקסט. גם אם זה מתועד ב-1344, וכל הפרטים, איך היה הפעד, ואיך הם משכו, איך משכו את הלב. Cerca de esta santa fuente de un fino lienzo encerado ricas tiendas la rodean de terciopelo y brocado y en la más chiquita de ella un Cristo está señalado y en la cabeza del Cristo un rubí de oro engarzado. Que si lo apreciáis el Sidi, vale más que tu reinado. Y a las 2 horas del día, un moro se acerca al lado. Sobre un caballo afetado de muchas marcas marcados y el moro que sobreviene parece de gran estado. Un ojo trae de vidrio y el otro ‫הרקוחולדו, אונויד. ‫עכשיו, בתיאורים של המורו, ‫היהודים ככה הוסיפו דברים. ‫נגדו, הוא אומר, ‫הוא בא, יש לו עין אחת סתומה, ‫והיה עין אחת כמו ש... ‫ככה הסבירו לי, ‫כמו שהלבן של הביצה, ככה, נראה. ‫ויש לו כל מיני... ‫והוא אומר, איך הוא אומר? ‫הנה. אז היא אומרת, ניקח את הבת שלו, והיא תבשל בשבילי, כל מילים שבכן מהחגתייה. אז אי אפשר להגיד שיש הרבה, אבל יש ככה נגיעות של חגתייה, נגיד אם את צריכה לשאול בדיוק, לפעמים גם הרבה. תראו, רפרטואר גדול. בחרתי בשבילם כמה שיותר מראים את הקשר עם ספרד, עם ההיסטוריה. זה מדהים לראות ספר שכתוב והולך צד בצד ממה ששרות הגבירתות. למה הן שרות את זה? זאת כבר שאלה. כן? מה עניין את הגברת הזאת להשאיר את זה? וזה כבר נושא לגמרי. ‫גם בגין כזה, ‫כל הסיפור הזה, ‫תרגולת, זה לא פעם במאה שנה. ‫-אבל פעם הם שרו ככה. ‫-אבל שהיא באמת שרה את הכל זמן. ‫יש לך אדם, אין לנו מה. יש לכם איזה שאלות, אם לא, אני מודה לכם מאוד על תשומת לב שלכם.